אולי יש דבר אחר. זה בדיוק מה שאתה תחווה, אתה תחווה את אותו, אתה תחווה את האין הגדרה. אתה מבין אותי? אתה תחווה את אותו אין שכל שאתה אומר אולי הוא, אולי הוא האובייקטיבי. תתבונן. בסדר, בסדר, ברור שאתה צריך. מה הוא שתבין? אתה יושב פה, נעשה, אני אעשה, אני אנוח. כן, הלאה. שאלה. כן. האמת זה, זה יום מטרה. מה אתה חושב? לא זה ולא זה. תראה, האמת היא אמת. אמת היא כאמת, היא לא אמצעי ולא מטרה. חיפוש. יש פה כמה צדדים. מצד אחד, אם הוא חיפוש, אם הוא למען תכלית מסוימת, אז הוא תכליתי, אז הוא לא המטרה הסופית. למה האדם מחפש את האמת? כדי להרגיש טוב, נכון? אז הוא לא באמת מחפש את האמת, הוא מחפש להרגיש טוב. קיבלת תשובה לשאלה? כן. מה קיבלת? אבל במה שזה נכון. מה המטרה של האושר? נכון, מה המטרה של האושר? אבל אתה חושב שצריך להיות מאושר כי זאת האמת. לא. למה כל כך חשוב להיות מאושר? כי זה טוב. אז מה אם זה טוב? מה, אי אפשר לעשות הפוך? אי אפשר לעשות רע? לא, כי זאת האמת. זאת אומרת, אתה עדיין כאילו בשם האמת, אתה אומר... מה, אני צריך להיות מאושר? מה? מה האמת? שצריך להיות מאושר? כן, אחרת למה אתה כל כך רוצה להיות מאושר? מה זאת אומרת? זאת האמת, צריך להיות מאושר. זה לא בטבע, זה לא אומר שזה האמת. כי אתה מנסה להיות אחד עם המציאות. אתה אומר, האמת היא שאני רוצה, אני צריך לעשות את זה. אתה חושב שאתה צריך... יש משהו שאתה חושב שאתה צריך? לא. להיות מאושר? אם אתה לא... אתה חווה צריך, אתה חווה צריך. אה? אתה חווה שאתה צריך להיות מאושר? זה נראה לי, כן. זאת אומרת שאתה חווה חיפוש של אמת. לא, זה לא בטוח, אבל כאילו, שום דבר לא בטוח. אם לא היית חווה שאתה צריך להיות מאושר, אז היית מאושר. זאת אומרת שהרצון שלך להיות מאושר הוא בעצם חוויה של חיפוש אמת. זאת אומרת, האמת היא שצריך להיות מאושר, ואני רוצה להיות מאושר. שבלם אומר, זה טוב. מאושר זה כאילו חלק מחיפוש האמת? שמי שאותו את מאושר זה חלק מחיפוש האמת? כאילו, אתה הופך את ה... כן, הוא אומר, מה זה אושר? אתה אומר, אני הולך אחרי האמת שלי. זאת אומרת, האמת. למה? תבדוק. כי יש שם שקרים בשביל להיות מאושרים, מה? כי זה האמת שלו, הוא מרגיש יותר טוב כך. הוא אומר, אני רוצה ככה, יותר טוב לי ככה. בשורה התחתונה, בסוף, אם תבין את המציאות, גם יהיה לך טוב, גם תהיה אמיתי וגם תהיה מאושר. בסדר? זה למזלך. זה בסוף למזלך, אין קונפליקט. זה טעם, אבל לא בטוח. תבדוק. תבדוק. כן, מאיפה אנחנו ממשיכים? נו, נושא, שאלה. כן. אני כאישות שמצמצמת את עצמה, שנעבה את כל הדברים, לפני העניין נפרד. אני כותב בכל טיפה. אוקיי. הייתי רוצה שתרחיב על מה תלוי לעניין הזה, על האישות השלישית שדיברתי קודם. הראשון? הראשון, כן. תכף אסביר את השאלה. מאיפה הרצון של האישות שמצמצמת את עצמה? לפרדות וכל המציאות, לדברים המפרדים. היא שואלת שאלה פשוטה. נניח שהבן אדם הסתכל על תוכו פנימה, אוקיי, וגילה שיש אישות אחרת, שהיא אחראית לכל מה שקורה, והיא גם אחראית לרצון שלו. שזה בעצם אומר, אוקיי, מה השלב הבא שקורה? כשהאדם אומר אני, הוא בעצם מתכוון לראשון. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, ואתה מבין שאתה בתוך חלום, אז כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה שחולם את החלום. זה כמו נגיד שהיד, האצבע, מגלים לה, אתה יודעת, את חלק מגוף. אז כשהיא אומרת אני, מתכוונת לגוף, לא ליד. שזה אומר בעצם שיש לה רצון חופשי. היא קודם אמרת לך שאין רצון חופשי, הכל בשליטת כוח אחר. אבל אם אתה מבין שאתה זה אותו כוח אחר, אז יש לך רצון חופשי על הכל. אוקיי? ומה היא שואלת בעצם? היא שואלת, מה גורם לישות הראשונה לרצות את הרצונות שלה? לא בעצם שאלת המפתח. מה, נגיד שאלוהים שולט ברצונות שלי והוא מחליט לי מה אני רוצה, בסדר? אבל מי מחליט לאלוהים מה הוא ירצה? ונגיד שיש אלוהים אחר שמחליט לו מה ירצה. בסדר שזה מישהו שאומר לאלוהים, טוב, עכשיו תרצה, שהיא תרצה ככה. אבל מה גרם לראשון לרצות? זה לא, אבל היה רצון. אז איך נוצר הרצון? היא שואלת שאלה פשוטה, תקשיב, המצב של הרצון
הוא לא מצב מחויב, הוא מצב אפשרי. כמו שהישות הראשונה רוצה שאני אדבר עכשיו, הייתה יכולה לא לרצות שאני אדבר עכשיו. אז מי רוצה את הרצון שלה, כאילו? מה גורם לרצון הראשון להתהוות? מה יוצר את הרצון הראשון? זה לא כמו לשאול, מה גורם לכלום להיות? זאת השאלה, נכון, זאת השאלה, זאת השאלה. אז זאת התשובה הסופית? זאת התשובה הסופית? אמרתי לך קודם שלא. אבל אתה טיק טק בסוף. אין הרבה אחר כך, זה טיק טק נגמר, זהו. הכלום זה לא הסוף, זה לא הסוף. אמרתי זה, הכלום גם הוא לא מחויב, גם הכלום הוא לא מחויב. הכלום האמיתי הוא מחויב. יש כלום אחר יותר גדול, יותר קטן, יותר גדול. הנושא פשוט. כל סיבה, בעצם, השאלה שנשאלה הייתה פשוטה, מה יצר את השינוי הראשון? כמו, למה התרחש המפץ הגדול? זה בעצם השאלה. עכשיו, כל תשובה שאנחנו ניתן לא תהיה נכונה. לא תהיה נכונה. תכף אני אתן את התשובה. אבל כל תשובה שניתן לא תהיה נכונה, למה? כי נגיד שניתן תשובה למה התרחש המפץ הגדול. כי, מה אנחנו צריכים להגיד? כי קרה משהו. אבל לפני המפץ הגדול עוד לא קרה משהו. אתה לא אגיד, כי מישהו רצה, אבל עוד לא היה שום דבר, אז איך רצה? כאילו כל תשובה שלא ניתן היא בתוך זמן ומקום, ועוד אין זמן ומקום, אז איך נוצר השינוי, אוקיי? ולכן אין לזה כביכול, זה כמו לשאול מה היה לפני הסיבה הראשונה. סיבה, כן, אבל מה הסיבה של זה עצמו? כי שום דבר הוא לא מחויב. שום דבר הוא לא מחויב. כל דבר שהוא מוגדר, הוא לא מחויב. כאשר אתה אומר, אלוהים רוצה את הכל, זה רק אפשרות, כי הוא יכול לא לרצות שום דבר. אז מה הכריח אותו לרצות? נגיד שאלוהים רוצה את הכל, נגיד שיש מישהו שרוצה את הכל, אבל האם זה מחויב שהוא ירצה את הכל, או אפשרי שהוא ירצה את הכל? זה אפשרי, כי כמו שהוא רוצה את הכל, הוא יכול לא לרצות את הכל. ונגיד שהוא לא היה רוצה שום דבר, אז האם יש לנו שאלה? עדיין יש לנו שאלה. גם אם הכל זה כלום, עדיין יש לנו שאלה. גם נגיד להביא תיאוריה שתגיד שהכל זה כלום ואלוהים לא רוצה שום דבר. האם בזה פתרנו את השאלה? לא. למה לא? לא. נגיד שנביא לך תיאוריה, אתה יודע? שום דבר לא מתרחש, הכל זה כלום, אין עולם, אין כלום. אלוהים לא רוצה שום דבר, אין שום התרחשות. לא, נגיד שהוא לא רוצה כלום. גרם לו לגרום ולא לרצות כלום. בדיוק. אני אסביר לך, נגיד לדוגמה עכשיו יבוא לך אחד, יגיד לך, אתה יודע מה התשובה? התשובה היא ששום דבר לא קיים, ואין עולם, ואין זמן, ואין מקום, ואין אנשים, ובזה כביכול הוא חשב, ואלוהים לא רוצה שום דבר, ואתה סתם מדמיין שהוא רוצה, ואתה לא רוצה. גם עדיין יש שאלה. כי המצב של לא לרצות כלום, גם הוא לא מחויב. כי הוא יכול לרצות, הוא יכול לא לרצות. אם מתעמקים בזה, ואין לזה, אין אפשרות, כאילו, גם העין הוא לא מחויב, וגם היש הוא לא מחויב. אתה יכול להגיד שהעין נוצר מהיש, היש נוצר מהעין. אפשר להפוך את זה איך שרוצים, בסדר? אפשר להגיד שהכלום הוא כל הדברים כישות אחת, אפשר להגיד שכל הדברים הם הכלום, אפשר כאילו לסובב את זה איך שרוצים. בכל מקרה, התשובה הסופית לשאלה הזאת, היא רק אחת. ההבנה ששני ההפכים הם אחד. מה זאת אומרת ההבנה של שני ההפכים הם אחד? יש לנו פה פרספקטיבות. הפרספקטיבה הראשונה הייתה שכל הישויות הנפרדות הם אחד, הם כלום. אוקיי, האחד פירושו כלום. כשאנחנו אומרים אחד, אחד אמיתי זה כלום. למה זה כלום? כי אם זה בתוך מקום וזמן, זה לא אחד. יש לך שני מקומות, שני זמנים. בסדר? אפילו מקום וזמן זה הגדרה של צמצום. אחדות מוחלטת פירושו עין. עין, היעדר מוחלט, אין סוף, אין סוף פירושו, אין גבול בכלל, אין שום סוף. עכשיו, ההבנה הגדולה יותר זה להבין שגם הכלום, מה שאלנו, איך נוצרה ההתהוות הראשונה. איך נוצר, איך האין מהווה את היש. והתשובה היא הסופית של, שבה נגמר כל השאלות, לשמחתך, ושאם אתה תמשיך לחקור כאילו את הנושא הזה, כן, תבין שהכל כלום, ותגיד, כן, אבל למה זה כלום? למה זה לא יש? תתחיל לסבך, להבין את זה, אתה בסוף תבין... אתה תבין שהכלום והיש זה אותה ישות. זה לא שיש לנו כלום, ויש לנו יש, שאחד מהווה את השני, ואז אתה מתחיל לשאול, אבל למה הוא מהווה אותו? אבל איך נוצר השינוי? פשוט אתה תבין שהאין, אתה תבין שיש ישות אחת,
שחלק ממנה מתבטא ביש וחלק ממנה מתבטא באין, ואז אין לנו שאלה. השאלה שלך היא בתוך זמן. את שואלת מה גרם לרצון להיווצר, זו שאלה בתוך זמן, לפני הרצון ואחרי הרצון. מה יצר את הרצון? שאנחנו שואלים השאלה מה יצר את הרצון, אפשרית בתוך זמן. כי מה זה מה יצר את הרצון? זאת אומרת, יש לפני הרצון, יש אחרי הרצון, מה יצר את הרצון. אבל אם היית מבינה שזמן שינויים לפני ואחרי ואין זמן בכלל, זה אחד, אז לא שייך לשאול מה יצר את הרצון, כי לפני ואחרי זה אחד בכלל. אבל אתה לא עונה על זה, מה יצר את הרצון הראשון? אז מה זה הישות השלישית? תתרכז טוב. זה הישות השלישית, ההבנה שהאחדות והנפרדות הם ישות אחת. זה לא שיש לנו נפרדות ויש לנו אחדות ואז זה מתבטא, כאילו, והנפרדות היא ביטוי של האחדות. מה? צריך להבין שיש ישות אחת שביטוי אחד שלה זה אחדות, ביטוי אחד שלה זה נפרדות, אז זה בכלל אותה ישות. צריך להגיע למצב שחוויית הנפרדות והאחדות תהיה אותה חוויה, ואז אתה יכול גם לרצות משהו שזה נקרא חוויית נפרדות, וגם בו זמנית לחוות שאין שום הבדל בין הרצון ללא רצון, להפך של הרצון. וזה רק על ידי ההבנה, אם האדם מבין שהנפרדות והאחדות הם אחד ממש, אז הוא גם ככה חווה את המציאות. הישות השלישית זה בעצם ההבנה, ושם זה נגמר. עכשיו אתה שואל, אתה אומר, אבל עוד לא עניתי לשאלה. ואני אמרתי יותר מפעם אחת, שאין תשובה לשאלה, אבל אין שאלה. לא, זה מצב יותר טוב, לא? תבין, זה גם התשובה, למה זה אובייקטיבי? כי אם הייתי נותן לך תשובה לשאלה, זה היה בשכל. מי אמר שזה התשובה, ולמה זה ככה, ומה הסיבה שזה ככה, ולמה זה התשובה, ומה מחייב את התשובה להיות כזאת, ולמה המציאות היא דווקא כפופה? מה זה תשובה? התשובה זה בעצם חוקיות. הייתי יכול לך, אתה יודע למה הוא ברא את העולם? כי יש איזה חוק קוסמולוגי שאומר שהוא צריך לרצות. אבל למה הוא צריך לרצות? זה כמו הדתיים אומרים. למה אלוהים ברא את העולם? כי הוא טוב וטוב דרכו להיטיב. אבל למה הוא טוב? למה טוב דרכו להיטיב? למה הוא צריך את כל... כאילו זה לא ענה על כלום. התשובה, ולא משנה איך נסובב את זה. כל הסיבה שלא תיתן, אבל מה גרם לסיבה הזאת להיות קיימת? ולמה החוקיות של היקום היא כזאת? יש רק, אה? אבל לא מתונים על השאלה, כאילו עצמה, מבחינת התשובה. מייצר? אנחנו נותנים לך פרספקטיבה שבה אין שאלה. אתה אומר, אם נבין, אז זה לא ישנה. אני נותן לך צורת חשיבה, שבצורת החשיבה הזאת אין את השאלה. אין תשובה, אבל אין שאלה בכלל. יש לך שאלה למה היד הזאת היא נראית שונה מהיד הזאת? למה לא? אתה לא מבין את השאלה, נכון? כי זה יד אחת, מה הוא שאל בכלל? זה יד אחת, נכון? אם אתה תבין שלפני ואחרי זה אחד, אם אתה תבין, רגע, אבל לפני ואחרי זה בכלל אחד, אז מה אני שואל למה הוא רצה לפני ולמה הוא לא רצה לפני, למה הוא רצה אחרי? אבל זה בכלל אותו, זה בכלל אנחנו נמצאים באותו רגע. אז מה השאלה? יש עניין של רצו ושוב, שזה אנחנו לא מודעים לו אולי, אבל של חוויה של חלוק ונפרדות, אבל זה ביחד, זה בו זמנית, אתם עדיין זה רצו ושוב, תסביר את זה. יש דבר שנקרא רצו ושוב. מה זה נקרא רצו ושוב? זה מושג מתורת הקבלה. רצו זה לרוץ ושוב זה לחזור. רצו ושוב, מה זאת אומרת? הכוונה היא שכל הסיפור הזה של חוויית האחדות הוא ברצו ושוב. אתה רץ אליו, אבל אתה גם חוזר ממנו. מה זאת אומרת? אם האדם כל הזמן יהיה בחוויה הזאת, לא יהיה עולם. לא יהיה לו שום רצון, לא יהיה לו שום חוויה, לא יהיה לו שום דבר. כאילו, אם כל הזמן האדם יחווה, תגיד שהאדם היה חווה, שימין ושמאל זה אחד. אז הוא לא היה הולך לא ימינה ולא שמאלה. אם היה חווה שאש ומים זה עוד אחד, אז הוא לא היה בורח מאש ולא היה שותה מים, אוקיי? לכן יש פה רצו ושוב. מה זאת אומרת רצו ושוב? שאתה גם מצד אחד מבין שזה אחד, אבל אז אתה כאילו מצמצם את עצמך, ואתה אומר, לא, אני לא מבין שזה אחד, ואני רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה כמו משחק. אתה גם בצד אחד אומר, אני מבין שזה רק משחק, וגם אתה רוצה שאומר, לא, זה לא משחק, אני רוצה לנצח. אני אקרא רצו ושוב. אם האדם תמיד היה, אם ה-CPU של האדם, אם המוח, תמיד היה, אם האדם תמיד היה מרוכז, הוא לא היה עושה שום דבר. אם האדם תמיד היה ממוקד, ומבין כל דבר עד הסוף, אז הוא תמיד היה מבין שזה אחד, אז הוא לא עושה כלום. הוא לא עושה כלום, לא רוצה כלום, לא מרגיש כלום, לא חווה כלום.
לכן יש לנו, זה נקרא רצון, שבו אתה מרוכז עד הסוף. אבל המטרה זה לא, המטרה היא שאחרי שאתה תבין את האחדות עד הסוף, אתה תחווה אותה, עכשיו אתה תוכל לחזור לנפרדות שלנו,